מהיום הזה הוא מחויב לעשות את כל המצוות. עד היום זה רק היה מדרבנן, מהיום זה מדורייתא. ולמה חוגגים את זה? כי גדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה. עד היום הוא לא היה כל כך חייב, אז לא היה לו יצר רע גם כן כל כך. מהיום שצריך לעשות, יש יצר רע שרוצה דווקא לא לעשות. והוא צריך להתמודד עם היצר רע, אז הוא יקבל הרבה שכר. ושאנחנו כולנו מתחזקים כשרואים את הילד הצדיק שהשכינה רואה, שהשכינה שורה עליו, רואים איזה שמחה יש לו מהתפילין, אנחנו צריכים ללמוד ממנו, גם אנחנו כל יום צריך כמו, להיות כמו בר מצווה. וכל יום עד 120 צריך להיות כאילו זה פעם הראשון שעושים את זה. איך כתוב? להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. מה צריך להגיד השבח של אהרון הכהן? אהרון הכהן היה מדליק את הנרות כל יום כמו היום הראשון. אז הבחור הזה, אנחנו מברכים אותו שיהיה לו השמחה הזאת שיש לו היום, שזכה לקרוא בתורה כל כך יפה, והניח את התפילין בכזה התרגשות, וההורים מתרגשים. שיש להם נחת וקדושה ברוך השם עוד 120, שהבחור הזה יהיה תלמיד חכם גדול, ויהיה לו הרבה כסף, ושמחה, ואושר ואושר, וההורים הצדיקים יהיה להם שמחה ובריאות ונחת ואושר עד 185.